שבו בנוחות כמה דקות ותנו לגוף להירגע. שבו ישיבה מזרחית, גב זקוף, עצמו את העיניים, תנו לנשימה להיות קלה וטבעית. הפנו את תשומת הלב אל ההווה, שבו בשקט והיו ערים לכל תחושה שקיימת בגופכם. במיוחד היו ערים לכל תחושה, מתח או כאב, שאתם אולי נלחמים בהם. אל תנסו לשנות אותם, ורק שימו לב אליהם בעדינות ובעניין. בכל תחומי המאבק שתגלו, תנו לגוף להירגע וללב להתרכך. היפתחו לכל מה שתחוו מבלי להיאבק. הניחו למאבק. נשמו בשקט ותנו לדברים להיות. תשאפו פנימה ותנשפו החוצה. שימו לב לראשכם, לידיים שלכם, לזרועות, לשכמות. שימו לב לבטן, לרגליים, לכפות הרגליים. שימו לב לכל תחושה שעוברת בחלקים השונים של גופכם. כעת, העבירו את תשומת הלב אל הלב והמחשבות. שימו לב אלו רגשות ואלו מחשבות נוכחים. היו ערים במיוחד לכל רגש או מחשבה שאתם נבקים בהם, נלחמים בהם, מתכחשים להם או נמנעים מהם. שימו לב אליהם בעדינות ובעניין. תנו ללב להיות רך. היפתחו לכל מה שאתם חווים מבלי להיאבק. ותרו על המאבק. נשמו בשקט. המשיכו לשבת בשקט והפנו את תשומת הלב לכל המאבקים שעדיין קיימים בחייכם. חושו אותם בקרבכם. אם יש לכם מאבק מתמשך עם גופכם, היו ערים לכך. אם יש לכם מלחמות פנימיות עם רגשותיכם, אם אתם מסוכסכים עם הבדידות, הפחד, המבוכה, הצער, הכעס או ההתמכרות שלכם, חושו את המאבק. שימו לב גם למאבקים במחשבותיכם. היו ערים לצורה שבה ניהלתם את המאבקים האלה. שימו לב לצבאות הפנימיים, לדיקטטורים שנמצאים בתוככם, לביצורים ולחומות. היו ערים לכל מה שנלחמתם בו בתוך עצמכם, ולזמן הרב שאתם מנציחים את הקונפליקט. קחו נשימה עמוקה, בעדינות ובפתיחות, הרשו לכל אחת מן ההתנסויות האלה להיות נוכחת. שימו לב לכל אחת מהן בתורה, בעניין ובעדינות. בכל תחום של מאבק, תנו לגוף, ללב ולחשיבה להתרכך. היפתחו לכל מה שאתם חווים מבלי להיאבק. תנו לדברים להיות נוכחים כפי שהם. הניחו למאבק. נשמו בשקט ותנו לעצמכם להירגע. הזמינו את כל החלקים שלכם להצטרף אליכם, אל שולחן השלום שבליבכם.